המטרה היא להתעסק ב-Configuration Space, או שמה שנקרא בראשי טוב, בקיצור C-Space, שימו שם Configuration, בעצם זה המרחב של כל הקונפיגורציות בה הרובוט יכול להיות. למשל, נגיד יש לי רובוט שהוא יכול להיות במרחב דו-ממדי, X ו-Y, והוא לא עושה רוטציות. אז מה ה-Configuration Space שלו יכול להיות? יכול להיות לציר X יש לו ערכים, נגיד הוא יכול ללכת על כל הציר X ולכל הציר Y, אז זה פשוט 4 ריבוע, כל שילוב של X ו-Y הוא ה-Configuration Space שלו. בהינתן שהרובוט לא יכול להסתובב. בוא נניח שהרובוט כן יכול להסתובב, אז אני יכול לתאר אותו, את הרובוט, על ידי ציר X, ציר Y והזווית שהוא הסתובב בה. לכן ה-Configuration Space, כל הפרמטרים שיכולים להיות לרובוט הזה, הם X, כל ציר X, כל ציר Y, שיחד זה 4 ריבוע, והזווית, תטא, מ-0 ל-360. אז עכשיו ה-Configuration Space יש לו שלושה פרמטרים. בעצם ה-Configuration Space מתאר לי את כל הפרמטרים שמתארים את המיקום של הרובוט. כמו שניסיתי להגיד, בדו-ממד זה X ו-Y, אז 4 ריבוע, בדו-ממד אם הוא יכול להסתובב, אז זה גם זווית, וזהו ה-Configuration Space.